אתמול לקחתי שכפץ ונכנסתי הישר אל האש הרעה והזרה והכאורה של הרשת החברתית אשר במחשב שלי. וגלשתי בינות לירי ולהפצצות אשר במלחמה היומיומית המתנהלת שם במסך המדמם מדי יום וכל היום. הלכתי זהיר, הלכתי שפוף בינות להרים בואשים וצחנה צורבת, והייתי עד נדהם למלחמת האזרחים הנוראה והאיומה המתחוללת שם בתוככי המרשתת, מלחמת הכל בכל, איש ברעהו, כולם בולעים את כולם. ולא סתם, מדובר בהרג אמיתי, בהמלצות חמות לרצח, בהמלצות של השמדה, של טיהור. אלה את אלה, ימין מלוכלך, שמאל מתונה, פשיסט, נאצי, היטלר, חמלניצקי, כולם. כולם שם. ונכנס אל מלחמת החורמה הזאת במחשב של איש באחיו, ונדהם לעוצמת הרגשות, הרוע, השנאה, החולי המוגלתי המתנף את המסך. אתה עומד נדהם לנוכח מלחמת אזרחים קשה שמתחוללת בעם בינו לעצמו. כבר מזמן אין במלחמה הזאת שבועים, אין חסד, אין רחמים. זה עד הסוף אמר, כולם הורגים שם עם מקלדת מוגלתית חסרת פשרות ונטולת רגש, כולם הורגים שם את כולם. להרוג, להשמיד ולאבד את הצד השני שלא חושב כמוני. למחוק אותו, ועכשיו, מעל לפני האדמה, למחוק את זכרו ולפזר לרוח את אפרו, דם ואש ותמרות עשן. ואתה מפחד לצאת מהבית, יראה את הלהבות המאיימות לפרוץ מבעד לחרכי הטריס הסגור, שמאיימות לחדור פנימה ולשרוף לי את ביתי, את מבצרי. ואז קורה פלא גדול. אתה יוצא החוצה לרחוב, ושקט. שום דבר מן המלחמה שהיית בה ממש עכשיו למול המחשב, מלחמה שנטלת בה חלק ונפצעת בה עד זוב דם, שום דבר אין לו שם ביטוי ברחוב. ברחוב השקט, אנשים מחייכים, מברכים אותך לשלום, יושבים בבתי קפה, מתענגים על רוח ים כלילה, הבאה ממרחק. ובלילה השמיים זועי כוכבים, רקיע מלוטש שלווה בכל, שלום עופף את הארץ, ומסתבר לך לשמחתך שהמצב באינטרנט הרבה יותר חמור מן החיים האמיתיים. הלכידות החברתית, הסולידריות שבין האנשים, הרחמים והחסד שבכל פינה, גדולים בחברה האמיתית בכדי שיגיעו לאלימות של ממש. כי בחברה הווירטואלית אתה מקלל אוויר. החברה האמיתית, זה כבר בן אחותו של מי שאיתך במילואים. וזה רחוק מן המצב באינטרנט. מעורר תקווה אפילו, נוטף נחמה. תחושות של נועם, שיש מרחק, מרחק גדול בין שני היקומים. הווירטואלי הבלתי מחייב והמציאותי, איתו ובו אתה חי באמת. החברה האנושית המציאותית הרבה יותר טובה מאשר זו הווירטואלית הבלתי מחייבת שבאינטרנט. שני יקומים לנו, ראוי לדעת זאת. זה שבאינטרנט, או בעברית מרשתת, מן המילה רשת, שהיא במקרים מסוימים פיתיון ופח, ושם מלחמה וחורבן ובאשה. והיקום האחר, זה שברחוב, הרחוב האמיתי. והלוואי שכך יישאר תמיד, כי ביום שהמרשתת תעבור לרחוב, כמו בסוריה למשל, ששם הרחוב לוהט יותר מן המרשתת, ביום הזה בו לא יהיה הבדל בין שני היקומים, הווירטואלי המוטרף והמציאותי השפוי, עדיף יהיה לא להיות בעולם הזה בכלל.